בצל שעקרו בשביעית ומטעו בשמינית. רבו גידוליו על עיקרו, כאילו גידוליו את עיקרו, והותר הכל. הואיל ושביעית איסורה על ידי קרקע, כך בטלתה על ידי קרקע. אדם שהיה לו עץ שכבר עברו עליו 3 שנים ולקח ענף אחד ממנו, יש עליו פירות ונטע אותו בארץ, מה הדין שלו? הוא נהיה עולה מחדש, או כיוון שהוא כבר בא מעץ כזה שעברו עליו 3 שנים אז לא, אין בו דיני עולה, מה אתה אומר? אין לו, אין עליו עולה, העץ הזה כבר היה 3 שנים לקחת ממנו ענף אחד, אין לו עולה, אבל כבר שנטעת אותו נטיעה חדשה עכשיו הוא גודל מחדש, נהיה עץ חדש עכשיו, מה הדין של העץ הזה? הוא כן עולה? או שהוא נדון אחרי האבא שלו? אחרי אבא, אתה אומר הפרי החדש יהיה לו, הפרי החדש יהיה לו, הפרי החדש כן יש לו עולה, למה? הוא שתל אותו, זה נטיעה חדשה, אתה אומר, אתה צודק, מחלוקת ביניכם, הוא צודק. למה הוא צודק? כי באמת שנטעת את העילה, נטעת אותו, את הענף הזה, אז הנטיעה הזאת היא נטיעה חדשה. ואם כן, הפירות שבא שיגדלו מעתה ואילך, זה באים מכוח יניקה מחודשת. זה לא היניקה של העץ הקודם, זה יניקה מחודשת. זה עץ בפני עצמו, ולכן תתחיל עכשיו למנות לו 3 שנים חדשות. אבל מה יהיה אם היה בענף הזה כבר פירות? היה בענף הזה פירות. והפירות האלה המשיכו לגדול עכשיו. מה הדין שלהם? הם לא, הם מותרים. הם עברו כבר את 3 שנים. אבל הם המשיכו לגדול. אתה רק החדש יהיה... אז הפרי הזה יש בו תערובת עכשיו, נכון? יש בו תערובת, שמה? 3 ו-4. גם השנה השלישית גדלה בו. זאת אומרת, גם השנה... רגילה, התחלתו של הפרי, עיקרו, תחילת גידולו היה בהתר, באילן הקודם, אחרי שעברו עליו 3 שנים כבר. אז תחילתו מותר, עיקרו של הפרי מותר. עכשיו חזרת ונטעת את הענף הזה בארץ, אז עכשיו מתחיל להגיד הפירות האלה, נגיד היה תפוחים קטנים. עכשיו גדלו, התפוחים כל אחד נהיה, תפוח נהיה מילון, נהיה גדול. אז מה נגיד עכשיו? אבל הראשית זה החשוב. אחרי מה נלך? אחרי עיקרו? או אחרי סופו? אחרי סופו. אחרי עיקרו? שניכם צודקים. זה ספק. יש מחלוקת. אבל עכשיו גם אתה צודק. כן? גם אתה צודק. שניכם צודקים. זה ספק. בגמרא זה ספק. אם הולכים אחר העיקר, הולכים אחר התוספת, אחרי התוספת גידול. זה ספק בגמרא. הולכים להחמיר. אנחנו מחמירים, אוסרים את זה, מצד ספק אבל, כי אנחנו לא בטוחים מה יותר חשוב, האם הגידולים מבטלים את העיקר או לא מבטלים את העיקר, האם הגידולים תוספת, נגיד, התרבו הרבה הגידולים על העיקר, האם הם מבטלים אותו או לא, זה נשאר ספק בגמרא, הולכים לחומרה, אז דנים את הפירות האלה כמו בפירות של עולה, לפחות החלק התוסף, מה שנוסף בהם מאוחר, לאחר זמן, לאחר נטיעה חדשה. עכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת. היה לך בצל, גדל לך בצל בשנה השביעית. בצלים האלה של השביעית אסורים, נכון? כן. ושל השביעית. טוב, עקרת אותה מהאדמה בשביעית, היה נגיד בצלים קטנים, עם בצלים. חזרת ונטעת אותם בשמינית. מה זה בשמינית? אחרי ראש השנה, השנה הזו, אחרי ראש השנה, אחרי השביעית, גמרנו, נגמרה השביעית. חזרת ונטעת אותה. כל בצל היה ככה, עכשיו נהיה ככה. גדל פי 3, פי 10. מה אתה אומר? הולכים אחרי עיקרון שהיה בשביעית, או אחרי סופו שהיה בשמינית. אבל מותר להאכילה גם בשביעית. לא, זה בצל, זה בצלים, זה כמו ספיחים. איסור ספיחים. למה הוא גודל לבד? וגם בדברים שתגיד מותרים, נגיד מותרים, יהיה בזה קדושת שביעית או לא יהיה בזה קדושת שביעית. למשל, עונת הביעור, אם עבר עונת הביעור, אסור באכילה. כן? אז אם נדון את זה כמו השביעית, אז זה אסור באכילה.
ואם נדון את זה כמו השמינית, זה מותר באכילה. יש לו עיקרו בשביעית, וגידוליו שרבוע מאוד הם בשמינית. מה אתה פוסק עכשיו? אין להם בשביעית, אחרי השמינית, אחרי עיקרו. מקודם אמרנו במקרה, בדוגמה הקודמת, ועולה, שאנחנו מסופקים. אם הולכים אחר עיקר הגידול, אחרי התוספת, הולכים לחומרה. אז גם פה נגיד לך, הוראה אותו הדבר, נכון? לא, אבל זה לא אומרים אותו הדבר. למה? כי זה ירקות וזה פירות. זה אחד. לא, מה אם זה ירקות? נגמר שביעית, מה? כי זה בצל, אתה אומר. התבטל. תגן אותו, בצל מתוגן זה טעים, אתה אומר, ולכן נתיר. כן. אבל לא זו הסיבה. אתה צודק שמותר, אבל לא בגלל שבצל מתוגן טעים. אפילו שאתה עושה לכבוד שבת. אלא, הסיבה העיקרית שיש בשביעית דבר מיוחד. מה הדין של השביעית? מה גורם את הדין השביעית? האדמה. האדמה גורמת. האדמה, כזה שאומר כאן הרמב״ם, הועילו שביעית איסורה על ידי קרקע. כך בטלתה על ידי קרקע. לכן כשחזרת בשמינית ונטעת את הבצלים האלה בשמינית, הקרקע של השמינית, עכשיו האדמה ביטלה את המצב הקודם שהיה. ועכשיו זה כמו פנים חדשות באו לכאן. זה בצל ההוא, קברת אותו, יצא בצל, כאילו יצא בצל חדש. למה? נתבטל על ידי הקרקע. ולכן לא דומה הבצלים לאילנות שלמדנו מקודם. ולא בגלל שזה פירות וזה ירקות, אלא בגלל שזה על ידי קרקע, וזה על ידי קרקע השביעית, זה תלוי באילן, וזה תלוי בקרקע, והאילן זה דין האילן. האילן הוא של עולה, האילן של עולה. השנה השמינית, הקרקע היא מתירה, ולכן היא מבטלת את הגידולים של השנה השביעית. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.